אני חושב שהדברים מאוד ברורים. דווקא מאיפה שאני נמצא עכשיו, בכינוס עצרת האו"ם, בפגישות עם שרי חוץ של מדינות שונות, אני חושב שנכון לומר את מה שאני אמרתי גם כשהייתי בארץ, לפני שיצאתי לנסיעה שבגללה לא הצלחתי להיות איתכם עכשיו בכנס. אנחנו מציינים עכשיו 20 שנים להסכם אוסלו. ההסכם הזה, מדינת ישראל שילמה עליו מחיר יקר מכל. היא שילמה עליו מחיר של כ-1,500 אזרחים ישראלים שנהרגו מטרור פלסטיני ב-20 שנים האחרונות, פי 1.5 ממה שב-45 שנה שקדמו לו. על ההסכם הזה משלמים מחיר יומיומי תושבי אשדוד, באר שבע, אשקלון, שדרות, אופקים וערים נוספות בדרום, שחיים באווירה מתמדת של פחד מטיל שיכול ליפול בחצר הבית שלהם, בבית ספר שלומדים ילדים שלהם. זה המחיר שאנחנו משלמים על השגיאות של העבר. שגיאות של מדיניות שאמרה נסיגות תמורת שלום. לא קיבלנו לא שלום, לא ביטחון, רק ויתרנו על נכסי מולדת, והגיע הזמן להפסיק את המדיניות הזאת. זה מה שאמרנו במכתב שלנו, זה מה שאני אומר יום יום, זה גם מה שאני מסביר לנציגי מדינות שונות בעולם שאני פוגש אותם במסגרת תפקידי כסגן שר החוץ.